שלום לכם וערב טוב, אני בטוחה שאתם כבר מרגישים שאנחנו לגמרי באביב, אבל זו תחושה מוטעת, כי מחר אומנם טמפרטורות עדיין תהיינה גבוהות, אבל יתחיל לרדת גשם מקומי, ויום שישי זה יום שהוא לחלוטין, לחלוטין חורף. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. טמפרטורות הלילה עדיין דומות למה שהיה לנו בלילות האחרונים, מה שאומר שזה קצת יותר נעים, פחות קר, אבל כן יכול להתחיל לרדת איזשהו טפטוף קל. בערים אנחנו מדברים על 11 מעלות, לאורך מישור חוף 10 עד 12, מצפון הנגב 8 מעלות, באילת 14 מעלות. מחר כאמור עדיין חם. חם מהרגיל גם מחר, אבל הרבה יותר עננים בשמיים. מדי פעם גם יכול לרדת גשם מקומי, ומשעות אחר הצהריים זה יכול להיות גם מלווה בסופות רעמים ומוברקים. אלה הטמפרטורות מחר, 16 עד 19 מעלות. אמנם שמתי אייקון של גשם, אבל רוב היום התחושה תהיה מעונן חלקית, כשמדי פעם גם ירד גשם, לאורך מישור חוף 17 עד 20 מעלות, בצפון הנגב 18, אילת 23 מעלות. אבל מחר בלילה הגשם מתמקד בעיקר לאורך מישור חוף, וביום שישי בבוקר, ככה לפנות בוקר, הגשם יהיה בעיקר לאורך מישור חוף. לאחר מכן, במהלך הבוקר, הגשם מתפשט לצפון הארץ, גם למרכזה, גם לצפון הנגב, חשש מהצפות, חשש משיטפונות בנחלי הדרום והמזרח, ירידה ניכרת בטמפרטורות, סופות רעמים ומוברקים, חורפי לחלוטין, הגשם יחלש בשעות אחר הצהריים. יום שבת עדיין ירד מדי פעם, פחות משמעותי ממה שיהיה לנו בשישי, אבל ימשיך לרדת מדי פעם, כשראשון ושני, שוב עלייה בטמפרטורות וחוזרים לתחושה האביבית. עד כאן, וערב טוב.